אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. בדרך רמז, אולי אמרנו אותו בעבר, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. הגמרא אומרת שרובם בגזל ומיעוטם בעריות וכולם באבק לשון הרע. אז רוב העולם נכשלים בגזל, מיעוטם בעריות וכולם באבק לשון הרע. אבק לשון הרע, כולם. כולם באבק לשון הרע. אלה, ראשי תיבות, אבק לשון הרע. אז אלה, אבק לשון הרע, זה דברים שדיבר משה אל כל ישראל, כי כולם באבק לשון הרע. אומרים שהרמב״ם הביא הלכות לשון הרע. הרמב״ם כתב, הלכות לשון הרע הוא כתב. אבל השולחן ערוך לא כתב הלכות לשון הרע. אין הלכות כאלו. אז אומרים בדרך הלצה, למה? כי הרמב״ם הוא כתב הלכות, גם הלכות בית המקדש, הלכות שהן לא שייכות לימינו, אבל לימות המשיח זה שייך, הרמב״ם כתב. שולחן ערוך לא כתב הלכות שלא נוהג בזמן הזה. אז שולחן ערוך לא כתב, אז לא יודע אם מותר להגיד, אבל זה בדרך הלצה. למה באמת? אז אומרים שרב ישראל סלנטר, רב ישראל סלנטר ישב פעם באיזה בית של גביר אחד, ותוך כדי השיחה שהם ישבו שם והכספת הייתה פתוחה, אז מישהו ניגש לגביר וקרא לו לבוא החוצה. אז הגביר אמר לרב ישראל סלנטר, חכה פה כמה דקות, אני תכף בא. אז רב ישראל, כשהוא יצא, הגביר יצא, אז גם רב ישראל סלנטר יצא. אז אמר לו, למה אתה יצא אחריי? אמרתי לך שתישאר שם ותכף אני בא. אז הוא אמר לו, הגמרא אומרת שמיעוטן בעריות, רובם בגזל ומיעוטן בעריות. ואפילו שמיעוטן בעריות, בכל זאת חכמים גזרו שאסור לאדם להתייחד עם אישה. אפילו שמיעוטם. אז כשרובם בגזל אתה רוצה להשאיר אותי לבד עם הכסף? ודאי שאני צריך לצאת, לא להישאר שם עם הכסף. טוב, ככה אמר לו, בן פרן ובן תופל, ולבן מהחצרות ודי זהב. אומר רש"י, בן פרן ובן תופל, אמר רבי יוחנן, חזרנו על כל המקרא, ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן, אלא הוכיחם על הדברים שתפלו על המן שהוא לבן. ואמרו בנפשנו קצה בלחם הקלוקל, ועל מה שעשו במדבר פרן על ידי המרגלים, וחצרות במחלוקתו של קורח, ודי זהב הוכיחם על העגל שעשו בשביל רוב זהב שהיה להם, שנאמר בכסף הרביתי להם וזהב עשו לבעל. אז חצרות זה מחלוקת קורח, די זהב זה העגל שהם עשו, עגל הזהב. אז כאן השאלה מיד עולה, שאלה מתבקשת, מה היה קודם, מעשה העגל או המחלוקת של קורח? מעשה העגל. אז למה הפסוק הפך? למה אמר וחצרות ודי זהב? חצרות שזה מחלוקת קורח, ורק אחרי זה די זהב. היה צריך להגיד הפוך, קודם כל די זהב ואחר כך חצרות. אז יש פירוש, פירוש ידוע שאומרים אותו בשם רבי אשל, בעל חנוכת התורה, שכשהיה אחרי חטא העגל, אז הקדוש ברוך הוא בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של העולם, כשאתה כתבת בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, אמרת זה בלשון יחיד. דיברת איתי, אמרת אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אמרת אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לי ציווית ולא להם. לא דיברת איתם בכלל, מה אתה? עזוב אותם. אז הקדוש ברוך הוא שמע את הטענה הזאת, אמר טוב, ויאמר השם סלחתי כדבריך. אבל במחלוקת של קורח, אז קורח אמר, כולם שמעו ככל העדה, כולם קדושים במעמד הר סיני, כולם שמעו אנוכי ולא יהיה לך. אם כולם שמעו אנוכי ולא יהיה לך, אז נופלת הטענה של משה שהוא אמר לי ציווית ולא להם. אז כאן הוא הוכיח אותם, ולבן וחצרות, קודם כל הוכיח אותם על קורח. אחרי שהיה אבון של קורח, אז הוא חוזר ומגלגל עליהם עוד פעם את מעשה העגל, כי עכשיו נפלה הטענה, הסנגוריה שהוא סינגר עליהם במעשה העגל. זה פירוש אחד. פירוש שני, הגמרא אומרת שלא חרבה ירושלים אלא שביזו בתלמידי חכמים. הגמרא בשבת בדף קופיתת מביאה רשימה של כמה דברים שבגללם חרבה ירושלים. בין הדברים הגמרא אומרת שביזו בתלמידי חכמים. מה העניין שביזו תלמידי חכמים? הגמרא אומר, כתוב בהדרה זוטה, על הפסוק אומר, פן יחרף השם או משהו כזה ונפל ממנו רב. אומר רבי שמעון בר יוחאי,
ונפל ממנו רעב, הרעב נופל ונתפס באותו עוון. זאת אומרת שכל זמן שיש צדיק, אז הצדיק מגן על העיר. זה ידוע שזכותו, זה כוח של הצדיק. עכשיו רעב אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, אולי יש 10 צדיקים בתוך העיר. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם יהיה 50, אם יהיה 45, אם יהיה 20, אם יהיה 10 צדיקים, ונסעתי לכל המקום בעבורם. כמו שמשה רבנו, כשהוא שלח את המרגלי, אמר להם, לכו תראו, יש בעץ עם מים? כי כשיש צדיק, אז הזכות שלו יכולה להגן. גם אם יש אנשים שעושים שטויות. כל זה, כשאתה מכבד את הצדיק, אז אתה יכול לקבל גם כן הגנה. אבל ברגע שבמחין, בשבילך הוא לא צדיק בכלל. אם הוא לא צדיק, אז אין לך זכות בכלל. אתה לא יכול להשתמש בזכות הזאת שיתגן עליך. אז כל זמן שלא ביזו תלמידי חכמים, אז הזכות של הצדיק, הזכות של הצדיקים שהיו שם, הם היו החומת מגן של ירושלים. אבל ברגע שביזו את התלמידי החכמים, אז ירושלים עכשיו חרבה, אז לא חרבה ירושלים, אלא שביזו בתלמידי החכמים. ממילא, כשהם עשו את העגל, הזכותו של משה הייתה גדולה מאוד. משה, אהרון, בדי זהב עדיין, לא הכנו לבוא כנגדם, יש לך פה את משה רבנו, אבל במחלוקת של קורח, שקורח עשה ליצנות מכל מה שמשה עשה ואהרון שהניף את הלוויים, אז אם עשיתם מהם ליצנות, אז אתם לא יכולים להשתמש עכשיו בכוח של משה ואהרון שהם יגנו עליכם. לכן אמר קודם כל בחצרות, ואחרי זה אמר ודי זהב. וזה מה שאומרים, שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון, כי חיזק בריחי שעריך. הגמרא אומרת, ששמעון העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה עד שהגיע לעת השם אלוהיך תירא, ואז הוא פרש, אמר מה אני ארבה מעת השם אלוהיך תירא, מה אני יש עוד מישהו שצריך לפחד ממנו כמו הקדוש ברוך הוא? בא רבי עקיבא ודרש את לרבות תלמידי חכמים. אז מאיפה לומדים מורה תלמיד חכם? מעת השם אלוהיך תירא, את לרבות. והכבוד תלמיד חכם זה מה שהגן. כשהיה ביזיון תלמיד חכם, אז ירושלים חרבה. אז הפסוק אומר, שבחי ירושלים, את השם, את השם, זה את לרבות תלמידי חכמים. ואתה יודע מה ירושלים מרוויחה בזה שהיא מכבדים תלמידי חכמים? כי חיזק בריחי שעריך. ככה בריחים של ירושלים חזקים, היא לא חרבה. אבל ברגע שהיה ביזיון תלמיד חכם, אז ירושלים חרבה. ככה אפשר בדרך כלל. הפירוש האחרון, בחצרות ודי זהב, אומר החתם סופר, בחצרות ודי זהב. הגמרא אומרת במסכת שבת שברגע שעם ישראל היו במעמד הר סיני, אז פסקה זו המתן. פסק מהם, כמו שהמשנה אומרת, חרות על הלוחות, משנה בסוף אבות, אל תקרא חרות אלא חירות, חירות מיצר הרע. אין להם שום פיתוי, אין להם שום לכלוך של יצר הרע. ברגע שהם עשו את העגל, אז חזרה זו המתן. אבל גם כשאחרי את העגל, אז הם חזרו בתשובה. אז לכאורה היה צריך להיות שאם הם חזרו בתשובה, אז שתסתלק מהם הזו המתן. עוד הפעם, שתסתלק מהם זו המתן של היצר רע. אבל רואים שהם עשו את המרגלים, רואים שהם עשו את החלוקת קורח. איך הם עשו את זה? סימן שהם לא חזרו בתשובה שלמה, זה לא היה... אז לכן... לפני שהוא מוכיח אותם על די זהב, בדי זהב לבד, הוא לא יכול להגיד להם, עשיתם את העגל. אתה מה אתה רוצה? עשית את העגל, חזרנו בתשובה. אומר להם, לא, עזבו. עכשיו עזבו את העגל. קודם כל, איך הגעתם לחצרות? איך הגעתם לפרן, שם המרגלים, וקורח ועדתו? איך עשיתם את זה? אבל זה היה אחרי שעשיתם את העגל. סימן שגם אחרי שעשיתם את העגל, לא חזרתם בתשובה שלמה. אז אני מגלגל עליכם עכשיו גם את מעשה העגל. זה... לבן בחצרות ודי זהב. זהב, רק שנייה אני אסיים עם הזהב הזה, ודי זהב אומר, אם כבר נגעתי בחתם סופר, אז נגיד עוד משהו שאומר, חתם סופר, בין פרן ובין תופל ולבן בחצרות. הוא אומר, ולבן, רש"י אמר, שלבן זה המן שהיה לבן, ואמרו בנפשנו קצה בלחם הקלוקל. ודי זהב זה העגל, הוכיחם על העגל שעשו בשביל רוב זהב, שבכסף הרביתי להם וזהב עשו בעגל. שמעו פשט נפלא של החתם סופר. למה עם ישראל לא רצו את המן? מה היה במן? אז אומר, אתה יודע מה היה? המן, הרי כל מי שאוכל, הממעיט, לא, מי שאסף קצת, זה הספיק לו.
אבל מי שאסף הרבה, גם כן זה הספיק לו. אין, תגיד, אני אסף הרבה, אני אוכל יותר. זה בדיוק אותו דבר. כל אחד אוכל רק מה שהוא צריך. ואסור להם להשאיר למחרת בבוקר. אז הוא אומר, בן אדם היה אוכל, טוב, לא יודע, הוא אוכל עכשיו בשעה 5 השקיעה, אחר בשעה 5, והוא בראש, רגע, ומה יהיה עם התינוק שלי יבכה באמצע הלילה? צריך לתת לו איזה מטרנה, דייסה, אני רוצה לתת לו איזה חטיף לאכול, מה אני אתן לו? ואם פתאום יהיה לי נדודי שינה ואני ארצה לקום לאכול איזה משהו באמצע הלילה, מה יהיה? אסור לאכול, אסור להשאיר, עד בוקר אסור להשאיר, אז הם היו צריכים לחסל את הכל, לפני שהוא הולך לישון, הוא צריך לעשות חיסול מדפים. אבל כל הזמן הוא טוחן בראש, רגע, ומה יהיה, ומה יהיה, ומה יהיה, אז הוא צריך, אדוני, תעזוב את האם ומה יהיה. עכשיו אתה ביד הקדוש ברוך הוא, אין אם ומה יהיה. הקדוש ברוך הוא אמר, לא משאירים, לא משאירים. זאת אומרת, זה היה ניסיון גדול באמונה לדור המדבר, כל הזמן, שאתה אומר להם, אל תשאירו כלום, ואם אני אהיה רעב, ואם אני אהיה צמא, ואם התינוק יבכה, תעזוב את האם. אמרנו פעם, אבל כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, את האם שלו תעזוב, אם, עזוב את זה. עכשיו רק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זאת אומרת, זה היה ניסיון גדול בשבילהם. אז מה אתם רוצים? תן לי שיהיה לי רחבות, שיהיה לי מה שאני רוצה, ואז יהיה לי ישוב הדעת. אז הוא אומר, משה הוכיח אותם בממה נפשך. אתם כל הזמן הרי תפלתם דברים על המן שהוא לבן, כי אמרתם, אני לא יכול להיות תלוי ועומד, אני רוצה שיהיה לי ברבע. נו, אז וכסף הרביתי להם, נתתי להם הרבה כסף. מה הם עשו עם זה? בגזר, עשו עם זה עגל. זאת אומרת, אז מה שאני עושה לך, אתה, יש לך טענות. נתתי לך מן בקצת, ואז תהיה עובד השם, יש לך טענות. נתתי לך הרבה, פרק טעול, וישמע נשארון ועיבת. וחצרות, ולבן וחצרות, ודיזהב. אני מסיים בזהב. זהב ראשי תיבות. זן, הארץ ובונה. זה שלושת הברכות שהן מהתורה של ברכת המזון. כשמשה רבנו הוכיח אותם על ודי זהב, מה הוא הוכיח אותם בזהב הזה? על מעשה העגל. אבל במעשה העגל, משה בא לקדוש ברוך הוא, אנא חטא עם הזה חטאה גדולה, תסלח להם. והקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך. הגמרא אומרת בברכות, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אתה אמרת בתורה אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, ואתה נושא פנים לעם ישראל, הנה בבקשה, עשו את העגל, סלחת להם, מרגלים, סלחת להם. מה זה? על מי אתה אומר אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד? אמר להם הקדוש ברוך הוא, איך לא יישא פנים לישראל, והם מדקדקים על עצמם, עד כזית ועד קבצה, כשהוא אוכל, יודע, לוקח פרוסה, מסתכל, וכזית, צריך לברך ברכת המזון, קבצה, צריך לברך, אז הם מדקדקים על עצמם, אז אם הם מדקדקים על עצמם, אז גם אני צריך לישא להם פנים, אני גם כן צריך ל... אז זאת אומרת, כל הכוח שהקדוש ברוך הוא סולח ומעריך אף לעם ישראל, זה בגלל שאנחנו מדקדקים על עצמנו בברכת המזון, שאנחנו... אז אם מילה יוצא, ודי זהב, שזה התוכחה שהוא מוכיח אותם על מעשה העגל, אבל הזהב זה ראשי תיבות גם כן של שלושת הברכות של ברכת המזון. שממילא אם אתה תברך ברכת המזון בכוונה, אז יש כאן נשיאת פנים. ומזה אנחנו לומדים שאדם שרוצה לקבל נשיאות חן מהקדוש ברוך הוא, שתמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, הנה, יש לך עכשיו, קבל על עצמך את החיזוק של ודי זהב. אזן את הכל על הארץ ועל המזון, ובונה ירושלים, בזמן שאדם מברך, שהשור לא יגעה והציפור לא תצפצף, הטלפון לא ירטוט ולא יצלצל, וגם אם הוא מצלצל, אתה לא צריך להסתכל, או לשלוח הודעה באמצע, להגיד טוב, שמע, זה רק, אני, זה בשתיקה, שתיקה זה לא הפסק, אני עכשיו, כן, אמרתי לכם פעם, יש שאומרים איזה מישהו באמצע ברכת המזון, הילדה שואלת אותו, איפה זה נמצא? אז הוא אומר, אה, זה נמצא מתחת המגירה, הוא כאילו אומר לה שזה נמצא מתחת, רק זה בעברות ש... ואיך אחר כך תקבל נשיאת פנים מהקדוש ברוך הוא? זה דבר שאדם צריך כל הזמן, וכבר הזכרנו מה שספר החינוך אומר, מקובלני מרבותיי, שאדם שזהיר בברכת המזון מובטח שלא יחסרו מזונותיו לעולם. זה דברים שכל הזמן צריך חיזוק. כל הזמן. יצר רע משקח את זה מהאדם. ואשרי האדם שתופס את זה, כי זה דברים, תראו היום כמה אנשים, כמה בזעת הפכה, כמה אדם מזיע בשביל להגיע לפרנסה, וכמה, וכשזה כבר מגיע לו לידיים, כל כך מהר זה בורח לו, הוא צריך שיהיה לו ברכה במעשי ידיו. הנה יש לנו ברכה מהתורה, ברכת המזון, כל יום. אין לנו היום ברכה שהיא מהתורה חוץ מברכת המזון. גם ברכת התורה יש במחלוקת הפוסקים.
לדעת מרן בשולחן ערוך זה דרבנן. אז ברכת ברכת המזון שהיא מהתורה, את זה בן אדם יתפוס. יש לך כמה פעם, פעמיים ביום שאדם אוכל לחם, תפוס את זה נכון כי הוא לא יעבור, שזה לא מעניין אותי כלום, רק מילה מילה. אומרים שהחידושי הערים אמר פעם לאחד מה... זה, תגיד לי, איזה חיזוק שמעת מהרבא שלך? אז הוא אמר לו, אני שמעתי מהרבא שלי שכשאדם מברך ברכת המזון בכוונה, אז הוא יכול לקבל יראת שמיים. אז אמר לו, אני לא מברכת המזון מקבל יראת שמיים, אני מהאוכל מקבל יראת שמיים. כשאני אוכל, אני רואה איך הקדוש ברוך הוא עשה בחוכמה את האוכל, עשה, נתן לאוכל חן, המלפפון ירוק, העגבניה האדומה, כל הדברים האלו, תראה איך הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יכל לעשות שאתה תאכל רק כמו הכדורים שמוכרים בבית מרקחת, כדורים, ויש בהם את כל הוויטמינים שהגוף צריך. אדם אוכל, שותה איזה כדור, יש לו שמה ברזל, יש לו שמה ויטמין זה, ויטמין זה, ויטמין זה, וזהו. הוא לא צריך לאכול, שיהיה לו טעים בגרון, שהוא לא ירגיש, שירגיש את החש, לא ירגיש כלום. והנה, הקדוש ברוך הוא נתן לך, לא רק שאתה תרגיש, לא רק שתרגיש את הטעם ותרגיש את הזה, שגם החן יהיה, האוכל ימצא חן בעיניך, העין אוכלת. על זה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, בחן, בחסד, ברווח. סיפרתי לכם פעם, היה מישהו יהודי שאמר לי, אבא שלי הפסיק להרגיש טעם באוכל. בדוק, מישהו שרציני אמר לי, זה לא סתם צחק. הוא הפסיק, הוא לא מרגיש טעם באוכל, הוא אומר לי, הוא מתפוצץ מזה. הוא לא יכול, אין, הוא לא. הוא אומר לי, הוא מתבייש לספר את זה לשאר המשפחה, שלא יצחקו עליו, שלא יודע מה יחשבו. הוא אומר לי, אבל זה משבש אותו, זה מאוד קשה לו. עד שלא יודע איך זה עבר לו. אבל זה לא מובן מאליו שפתאום בן אדם מרגיש מצונן. שהוא אוכל משהו וזה, נכון? אדם שהוא מצונן חזק, הוא גם לא מרגיש טעם באוכל. הוא לא מריח. יש אדם שהוא לא מריח. הייתי לפני שבועיים בבית הכנסת, הביאו לרב בסמים. אני רואה שהוא עושה, מולל את זה ביד, והוא לא מברך. אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? אני לא מריח. אני לא... מצונן, לא יכול להריח. לנו, אנחנו יכולים לברך. בורא עשה בסמים, בורא עשה בסמים. אין, יש משהו שהוא מובן מאליו, שבן אדם מכניס, הכל נכנס, הכל יוצא, ויצא בשלום מן הקודש, יש דברים כאלה. הכל זה חסד ורחמים שהקדוש ברוך הוא עושה, והם מבאים, באים, אומרים לבן אדם, נו, תן איזה מס, איזה משהו, הודעה לקדוש ברוך הוא. זה הזכות שלנו, זכות שלנו. שבת חזון, אנחנו אומרים, על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו. בזוכרנו את ציון. מה זה? שם ישבנו גם בכינו. למה? לא היה מספיק לומר שם ישבנו ובכינו בזוכרנו את ציון. למה צריך להגיד שם ישבנו גם בכינו? המדרש אומר, כי גדול קיים שברך, מי ירפא לך? אומר המדרש, מי שירפא את שברו של ים, ירפא גם את שברך. איזה שבר היה לים? יש איזה שבר בים? שהקדוש ברוך הוא צריך לרפות אותו. ועל הפירוש הוא שהמדרש אומר שביום השני כשהקדוש ברוך הוא אמר יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים, אז הקדוש ברוך הוא חלק את המים העליונים עם המים התחתונים, והמים התחתונים בכו. למה אנחנו צריכים להיפרד מהקדוש ברוך הוא? למה אנחנו נפרדים? אנחנו עד עכשיו היינו קרובים לקדוש ברוך הוא ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ועכשיו הקדוש ברוך הוא חלק. יש מים עליונים קרובים, יש מים תחתונים רחוקים. אמר להם הקדוש ברוך הוא שני דברים, גם ברית מלח עולם, הקדוש ברוך הוא נתן שמהמלח זה תמיד יהיה על המזבח מלח, ודבר שני, היו לוקחים מים בניסוך המים, בסוכות, היו עושים בית השואבה, שואבים מים ממעיין השילוח ומנסחים את זה על גבי המזבח. אז הנה, אתם עכשיו חוזרים ומתקרבים בחזרה לקדוש ברוך הוא, ואז נחה דעתם של המים. כל זה טוב ויפה כשבית המקדש היה קיים, אבל כשבית המקדש חרב, אז המים חזרו שוב פעם לבכות. איך? נו. אז עכשיו שוב פעם, על שברנו, אנחנו בוכים על השבר שלנו. על זה אומר המדרש, כשהם הגיעו, הגולים, אלה שגלו מארץ ישראל, הגיעו לנערות בבל, אומר, שם ישבנו. וכשישבנו, אז שמענו את המים, שהמים בוכים. עד עכשיו היה בית המקדש, אז היינו מחוברים, אז היינו קרובים לקדוש ברוך הוא, היה לנו קירוב. אבל עכשיו אין,
אז כששמענו שהמים בוכים, אז גם אנחנו בכינו, אז שם ישבנו, גם בכינו. ואמר הקדוש ברוך הוא, גדול כים שברך מירפא לך, מי שירפא את שברו של הים, שזה יהיה בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אז ממילא זה ירפא גם כן את השבר של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו גאולת עולמים במהרה בימינו. אמן. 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 א